שלום, שלום, פייסבוק לייב, מה העניינים? מה שלומכם? יום ראשון היום? פה בא לידי ביטוי הטפשת שלי, אני אף פעם לא יודעת איזה יום היום. אז שבוע טוב, מה העניינים? אני נמצאת כאן היום בלייב מיוחד ומעניין במיוחד. לאט לאט תצטרפו אליי ותכף אני אציג לכם את האורחת שלי, את מי שנמצאת פה ביחד איתי בלייב הזה. הנה, אני כבר רואה שאנשים מצטרפים. אני מקווה ממש שהילדים שלכם כבר ישנים. אני הפקדתי את שלי בידיו הנאמנות של אבא שלו, שהנה אני רואה שהוא גם צופה בנו, היי מאמי. ונמלטתי לדירה של ההורים כדי שיהיה לנו שקט ונוכל לעשות את הלייב. הנה אן גם הצטרפה, היי אן, מה העניינים? אן אמרה לי שהיא חיכתה ללייב הזה, אז אני ממש ממש שמחה שאת תפסת אותנו ככה כאן. אז בעצם הלייב היום הוא בשביל לדבר על כל הנושא של שימור דם טבורי, ונמצאת איתי פה היום ירדן בריהון, שהיא מנהלת תחום מקצועי של מרכז המידע של טבורית, של תל השומר, שהם חלק מבית חולים תל השומר בעצם. הנה, בעלי מדווח שהילד ישן, אז כל הכבוד מאמי. והנה גם אושר הצטרפה אלינו. אז בוא נגיד שלום לירדן. היי, ערב טוב, שלום לכולם. הנה גם מיטל מצטרפת אלינו. זהו, קודם כל אנחנו נדאג לפריים, ואת תתקרבי אליי, וזה קוזי קוזי, ואנחנו סבבה לגמרי. אנחנו סבבה. סבבה. אוקיי, אז קודם כל אני רוצה שנייה לספר איך הגענו בעצם ללייב הזה. כמו שאתן אולי ראיתן באיזה פוסט, או באיזה תמונה, או באיזה משהו, שאני נמצאת עכשיו בחודש שמיני, ואני משתפת אתכם ככה בתהליך ובכל ההתלבטויות. ואחת ההתלבטויות בעצם היא באמת הנושא של שימור דם טבורי. בהיריון הקודם, הבכור שלי הוא בן 4, בהיריון הקודם לא שמרנו, וכתבתי על זה. אז זהו, כתבתי על זה פוסט שבוע שעבר, ואמרתי שדווקא אנחנו, את יודעת, הריון ראשון, היינו מאוד מאוד כזה, טוב, היסטרים, אין מילה אחרת, עשינו את כל הבדיקות האפשריות, עשינו מעקב הריון, גם את המעקב עצמו כאילו של בשגרה, בשוטף, עשינו את זה באופן פרטי, אצל רופא בכיר, ועבר לי בראש כזה, שוב, לא באמת ידעתי שום דבר על כל הנושא הזה, גם היום אני לא יודעת על זה הרבה, ולכן מאוד מאוד רציתי שתצטרפי אלינו. אני אציג אותך שוב לטובת מי שמצטרף עכשיו, בעצם את ביולוגית, ואנחנו מנהלת את התחום המקצועי של חברת כבר 13 שנים. טבורית, אז יום יומיים. אז באמת באת כגורם מקצועי כדי של החברה, כדי קצת לספר לנו, לענות על שאלות, כי באמת התעוררו המון המון שאלות סביב הנושא הזה בעקבות הפוסט שכתבתי, ורק ככה בקצרה אני אגיד מה כתבתי בפוסט. ואז בעצם אנחנו נתייחס לשאלות שעלו, וגם כאן אתן ממש ממש מוזמנות לכתוב לנו שאלות תוך כדי. בהחלט. ואנחנו נענה. אז בגדול אמרתי שהלכנו לרופא הזה, לרופא שהוא באמת פרופסור בכיר, מנהל מחלקה באחד הבתי חולים המובילים בארץ, ובמסגרת הטיפול אצלו, אז שאלתי האם כדאי לשמור דם טבורי, והוא באופן נחרץ אמר לי, ממש לא, זה מיותר. גינקולוג. גינקולוג, פרופסור בכיר, מנהל מחלקה בבית חולים. כן. כמובן לא מזלזלת, אבל צריך עדיין לקחת בחשבון שגינקולוג זה לא תחום ההתמחות שלו. כלומר, נכון שהוא עוסק ברפואת נשים, אבל הוא לא מבצע השתלות גזע, שזה בעצם השתלות דם טבורי, והשתלות מהחתן, זה לא משהו שהוא מבצע. לצערנו לא כל הגינקולוגים מעורים ובאמת קוראים, אבל כן צריך בכל אופן לדעת שכעובדה, כבר 30 שנה מתבצעות השתלות דם טבורי בכלל בעולם. השתלה הראשונה הייתה ב-1988 בצרפת, 6 שנים מאוחר יותר, ב-94 כבר השתלת הדם הטבורי הראשונה בישראל. מאז ועד היום בוצעו עשרות אלפי השתלות דם טבורי בכלל ברחבי העולם, וגם ספציפית אצלנו בטבורית, 15 ילדים השתמשו במנת הדם הטבורי שנשמרה להם בשנתיים האחרונות. וואו! אז כך שזה המצב כרגע, אני מקווה שלעולם אף אחד לא יזדקק, אבל אני יודעת לומר לכם שיש לנו עוד השתלות בקרוב, אם זה למשל רק שבוע שעבר תינוק שנולד עם מום בלב. אחת הפרוצדורות שעושים להם זה כמובן מיד אחרי שהוא נולד לבצע ניתוח
לב פתוח, שזה גורם לנזקים נוירולוגיים, ולכן משתילים חזרה את הדם הטבורי, שכמובן יודע לרפא את הנזקים הנוירולוגיים. היה לנו גם, אנחנו עומדים עכשיו לפני השתלה לילדה בת שנה עם נוירובלסטומה, הייתה לנו ילדה בת שבע שלקטה בשבץ, לא יאומן, ועברה השתלה דם טבורי עצמית שלה, ילדים עם CP, כן, שיתוק מוחין, אוטיזם, שביצעו אצלנו השתלות דם טבורי באמצעות הדם הטבורי שלהם. אז באמת, רגע, שמעתי שבעניין של האוטיזם גם היו התפתחויות, ובאמת בגלל שעברו 4 שנים, ועניין אותי לדעת, גם בגלל שאני למדתי שגם רופא בכיר, שהוא לאו דווקא מהתחום, כמו שאמרת בעצמך, אולי גם אחת התגובות הייתה שזאת הייתה תגובה מאוד נמהרת מצידו. בכל מקרה זה לא משנה מה היה, אבל עכשיו לקראת ההחלטה הקרבה הובאה עלינו לטובה, בסופו של דבר צריך גם לזכור שאנחנו ההורים ואנחנו אלה שעושים את ההחלטות לטובת הילדים שלנו ולטובת הבריאות שלהם. בסופו של דבר צריך להבין שזה גם לא החלטה רפואית אם לשמור דם טבורי כן או לא, מהסיבה שכרגע כולנו בריאים ואין שום סיבה, הרי אם היה עכשיו מצב של חלילה לוקמיה או מה שלא יהיה, הרופא המשתיל בוודאי שהיה אומר... כן, לא היה פה ספק. זה בעצם עניין שהוא סוג של ביטוח. נכון, פעולה שהיא ביטוחית לחלוטין, אבל צריך לזכור שהדם הטבורי, אני יכולה לאסוף אותו, יש לי הזדמנות אחת בחיים, כן, חד פעמית, שזה בלידה עבור אותו ילד. אבל אם לא אכפת לך, אני רוצה קצת להתייחס לשאלות. אז רגע, אז הנה גם אן כותבת, יש לי תכתובת עם ירדן, אז כיף להכיר. נעים מאוד. והיא גם כותבת שההמטולוג שהיא מכירה, שהוא פרופסור, המליץ על זה. אז ודאי, כי הוא המטולוג והוא מטפל במחלות דם, שזה מה שהדם הטבורי מטפל בין השאר, ולכן הוא מכיר את זה ויודע שמבוצעות השתלות, ולכן הוא המליץ. כן, זה ברור. אז באמת, באמת קיבלתי המון המון תגובות מכן, גם באינסטגרם, גם בפייסבוק, על הרבה שכן שמרו. נכון. המון, המון שכן שמרו, כאלה שכתבו שהן לא יודעות על זה מספיק, אבל הנושא מעניין. אז, ועל אז, זה רציתי לדבר. זהו, אז, אולי באמת נתחיל עם מה זה בעצם. מה זה דם טבורי, שאלה גם ענאל שמואלי למה זה תורם, שאלה דדי מה זה אומר בכלל, אז חשוב להבין, הדם הטבורי זה הדם שזורם בחבל הטבור, הוא נאסף על ידי המילדות בכל בתי החולים בארץ, זה קורה אחרי הלידה, אחרי שחותכים את חבל הטבור, אז כך שזה לא גורם לא לנזק, זה לא מסכן, זה לא כואב, התינוק לא מעורב, זה לא פוגע בתוכנית הלידה, כל האיסוף הזה זה בין 2-4 דקות בלבד. והדם הטבורי הוא בעצם עשיר בתאים שנקראים תאי גזע, שהם מרפאים מצילי חיים, בסופו של דבר זה השורה התחתונה, הדם טבורי מרפא מחלות ומציל חיים. מבלי להיכנס יותר מדי, אבל אני אומר בקצרה שהתאי גזע זה בעצם תאים ראשוניים, תאי אב ראשוניים שיכולים להתפתח לכל סוגי התאים האחרים בגוף, ולכן הם יודעים לטפל במגוון של מחלות. כשאני אומרת מגוון, אנחנו מדברים על עשרות, אני יודעת שכמה חבר'ה שאלו ככה במה זה מטפל, זה החלק שאני פחות אוהבת לדבר עליו כי זה מחלות, אבל עדיין, בגדול, 80 מחלות מח העצם, שזה אומר כל המחלות שקשורות למערכת הדם והחיסון, קרי, גם מחלות סרטניות כמו לוקמיה, לימפומה, מיאלומה, נוירובלסטומה, גם, בדיוק, גם מחלות אחרות שהן לא קשורות לסרטן, כמו אנמיות למיניהן, תסמונות למיניהן, שזה קיים, אלה 80 מחלות שמטופלות בצורה שגרתית וסטנדרטית, כן, זה לא במחקר, זה משתמשים בזה בצורה סטנדרטית. מה, אבל רגע, כמובן, מה הכוונה זה לא במחקר, לא הבנתי? כשאומרים טיפול סטנדרטי, זה אומר שהטיפול הזה קיים, הוא לא נמצא בשלב של מחקר. הבנתי. אז כל הרשימה הזו זה כבר הוכח ומשתמשים בזה. אבל כמובן שהמדע לא עוצר. המדע כל הזמן מחפש עוד ועוד שימושים, ולכן יש שם שימושים קליניים, אוקיי? במסגרת מחקרים קליניים, גם במחלות אחרות, כמו שהזכרתי, שבץ, שיתוק מוחין, אוטיזם, איבוד שמיעה נרכש. אז באמת לגבי אוטיזם, אני יודעת שהיו התפתחויות בשנים האחרונות. נכון, בהחלט. מה בעצם השימוש של דם טבורי בהקשר של אוטיזם? בגדול אני אומר שזה תאים אחרים, לא אותם תאים שעובדים על מחלות מח העצם. כפי שאתם יודעים, גם באוטיזם וגם בשיתוק מוחין, למעשה בסופו של דבר מדובר בפגיעה באיבר שנקרא מוח. והתאים האלה, מה שהם יודעים לעשות זה גם להגיע לאותו אזור במוח שפגוע ולהתחיל לשקם, ליצור מצב של תהליכים של ריפוי ותיקון, אבל גם אם מחזור הדם, תאי הגזע יודעים בעצם לשלוח סיגנלים לתאים אחרים בגוף שמתחילים תהליכים של ריפוי ותיקון. אני אתן קצת ככה... זה בעצם כאילו פשוט מנת דם אחת ששומרים גם ההשתלה היא מאוד פשוטה, זה עירוי למחזור הדם, כשלוקחים את המנה, מפשירים אותה ומזריקים לזרוע, בבריד,
אז ההליך הוא פשוט. ואני יכולה לומר ולספר שעל קצת תגובות של הורים אצלנו, שהילדים שלהם היו עם אוטיזם וביצוע שתלה, ומיד ראו גם את השיפור. מיד ראו תוצאות? אז זהו, שיש כאלה שאומרים מיד, למשל היה איזשהו אבא אחד שאני לא אומר את שמו, כי הוא ביקש שלא להיחשף, אבל הם עשו את ההשתלה במקרה הספציפי שלהם בארצות הברית, אצל פרופסור ג'ואן קורסברג, שהיא אגב גם חברה בוועדה המדעית של טבורית, ויחד איתה ויחד עם שיבה אנחנו גם נתחיל בחודשים הקרובים לאפשר לעשות את הטיפול באוטיזם אצלנו בתל השומר, לא יהיה צורך לנסוע לארצות הברית, אבל אז בזמנו הוא נסע, ואחד הדברים שהוא אמר זה שכבר בשדה התעופה הילד קרא לו אבא לראשונה, אפילו כתב לי את זה, מי שרוצה להיכנס לדף, פעם ראשונה שהוא קרא לו אבא, אמא אחרת שמספרת לי שהילד שלה התחיל לדבר במשפטים שלמים, לפני כן הוא לא היה אומר יותר משתי מילים, אמא אחרת שמספרת שהילד שלה התחיל להתלבש לבד ורואים אותו גם פעיל, רוכב על אופניים וכולי, אז כמובן ש... אז רגע, יש פה גם, יש פה גם שאלה, כן. שואלת יעל, מה לגבי השימוש לאחים? הנה, אני רואה שאחת האימהות שעשתה אצלנו השתלת דם טבורי לילד שלה באוטיזם נמצאת כאן, אני לא אומר את שמך כי אני לא יודעת להגיד אם את רוצה להיחשף, אבל היי. וכיף לראות אותך כאן, ותחזרי שוב לשאלה. אני אומרת שיעל פה שצופה בנו כתבה, מה לגבי השימוש לאחים? אוקיי, אז גם חשוב באמת להבין שהדם הטבורי אומנם התאים הם תאים של התינוק, אז ברור שהם מתאימים לו במאת האחוזים, מכיוון שזה אותו DNA ואותה מערכת חיסונית, ובאופן עקרוני השתלה עצמית זה הדבר הטוב ביותר, כי הגוף לעולם לא ידחה את מה שהוא מכיר. בנוסף, המנה הזו מתאימה גם להורים של התינוק, גם לאחים של התינוק. המשפחה הגרעינית חולקת את אותו מטען גנטי ואת אותה מערכת חיסונית, ולכן מן הסתם יש התאמות גבוהות. יחד עם זאת, המנה הזו יכולה לשמש גם אנשים מקרבה יותר רחוקה, סבים, סבות, סבתות, דודים, דודות, אז צריך כמובן לעשות בדיקה של סיווג רקמות, לראות מה אחוז ההתאמה, ואז לראות אם אפשר לבצע השתלה. רוצה לומר עוד משפט אחד, כי ראיתי גם שבאמת שאלו על זה הרבה. כן. זה נכון שמנת הדם הטבורי מתאימה לתינוק במאת האחוזים, אבל בסופו של דבר, בגלל שיש עשרות של מחלות שמטופלות באמצעות דם טבורי, אז למעשה יש מחלות שלגביהן כרגע, נכון להיום, חייבים מנת דם טבורי של אותו תינוק, ואי אפשר להשתמש במנה מהאח. לעומת זאת, יש גם מחלות אחרות שהמצב הוא בדיוק הפוך, כלומר, אי אפשר לבצע השתלה עצמית ודווקא יש העדפה למנה מהאח. וואו. אז לכל אותם, ראיתי שככה, כמה בנות כן, שאלו, שאלו על זה. גם מישהי ש... גם אותי זה מעניין, בהתחשב העובדה שבהיריון הקודם לא שמרתי, ואם עכשיו אני אחליט שאני כן שומרת, אז בעצם למי מיועד השימוש הזה? בדיוק. וגם עד כמה, כאילו, איזשהו רגשות האשמה, כן, על כל דבר שאנחנו עושים או לא עושים בהורות, אז עד כמה זה באמת הייתה טעות שזה לא נשמר אז, ו... טעות שאפשר לתקן אותה במידה מסוימת. אז כן, לא אמר טעות, את יודעת, כל אחד בהחלטה באותו הרגע. כן. אבל אני כן רוצה לומר שבעצם למעשה היו כאן כמה שאלות על אותו, שסבבו בעצם את אותו רעיון של השאלה הזו. גם כאלה ששאלו אם אני שומרת לילד הראשון, האם אני צריכה לשמור לילד השני, או הפוך. הייתה את Little Fuzzy Creatures, שגם כתבה זאת ש... זאת אני נמצאת כאן. זו אני. היא גם כתבה שהיא שמרה דם טבורי, אבל גם יחד עם זאת, היא שאלה האם זה טוב לילד השני וכולי, אז אני חושבת שכבר עניתי, בסופו של דבר יש מחלות שצריך מנה דם טבורי עצמית ואי אפשר להשתמש במנה מהאח, וגם יש מחלות בדיוק הפוך שצריך מנה דווקא מהאח ולא מהתינוק עצמו. ויש סל של מחלות שאמרת שגם יש סיכוי גבוה שזה יתאים גם לאח וגם לקרבה רחוקה יותר. ברור, ברור. להורים, לסבתא. גם צריך להבין שכל מה שנמצא היום במחקר קליני ודורש השתלה עצמית בלבד, זה לא אומר שלא יבוא יום ויש שאר השתלות גם בין אחים. למשל, שיתוק מוחין ואוטיזם, אותה פרופסור קורצברג התחילה את המחקר בשיתוק מוחין בהשתלות עצמיות, סיימה אותו בהצלחה לפני שנתיים, אגב גם ה-FDA הכריז שהשתלות עצמיות זה דבר בטוח לחלוטין, מאז שהיא הצליחה סיימה את המחקר הזה, היא המשיכה להשתלות בין אחים בשיתוק מוחין, גם באוטיזם התחילה השתלות עצמיות וגם המשיכה אחר כך להשתלות בין אחים באוטיזם. זאת אומרת, היום באוטיזם בשיתוק מוחין אפשר גם השתלות עצמיות וגם השתלות בין אחים. אז זה תמיד מתפתח. הנה, דנה כותבת לנו, מה כמות הדם הטבורי הנדרשת ללקיחה אחרי הלידה? שאלה מצוינת. מי שעושה את האיסוף אמרנו, זה המילדות. המילדות אוספות את כל הדם בבריד חבל הטבור.
מה שבנק הדם מודד של שיבא תל השומר, הם לא מודדים את הכמות של המנה בנפח, במיליליטר, ב-CC, זה לא מעניין, כי הדם מכיל גם פלזמה, מכיל גם מים, מכיל גם דברים שלא צריך. אנחנו צריכים רק את הכלים. אני אחזור ויציג פה את ירדן הביולוגית. מנסה שזה יהיה פשוט. לא, לא, האמת שההסברים פשוטים, אבל רק באמת גם לטובת מי שמצטרף אלינו עכשיו, אז אנחנו בעצם עושות לייב כאן ומדברות על כל הנושא של שימור דם טבורי, ונמצאת פה ירדן מטעם חברה טבורית, תל השומר, שהיא מנהלת מרכז המידע, והיא ביולוגית, והיא פה נותנת מענה על השאלות. אז לשאלתה של דנה, אז כן. הכמות שנמדדת היא לא מה שחשוב, מה שחשוב זה מספר תאים במנה. עכשיו כמובן שתל השומר שיש לו את הסמכות של כל תווי התקן הבינלאומיים לבנקי דם טבוריים, mm-hmm. לא עושה מה שבא לו, אלא שומר את הדברים לפי הדרישות של התקן. ואחד הדברים שצריך זה להקפיא מנה דם טבורי, רק אם יש לה מינימום של 100 מיליון תאים, אז המנות נבדקות מבחינת כמות התאים, ואם המנה לא עוברת את הסף המינימלי של 100 מיליון תאים, אז אנחנו בכלל לא גובים שום תשלום, וגם אם שולם תשלום כלשהו, גם על הערכה, הוא כולו מוחזר עד השקל האחרון. זה קורה הרבה? כאילו שאין לא, שאין, ממש כאילו לא. מספיק... מתוך 100% מנות, רק 2% נפסלים. Okay. הרוב זה גם לא על עניין של כמות תאים, רוב המנות מתוך ה-2% זה על נושא של זיהומים, כי גם את זה נבדק. Okay. עושים בדיקות לדם הטבורי, עושים בדיקות לדם היולדת, בדיקות של סטריליות. מן הסתם, גם אתם לא הייתם רוצים לשלם כסף על משהו שלא יועיל בעתיד, ויש בו איזשהו זיהום שפוסל את המנה. אז גם לגבי זה, כמובן, הם עושים בדיקות, mm-hmm. מחזירים את הכסף. אם המנה תקינה, אז כמובן מקבלים אישור הקפאה על המנה, חתום על ידי תל השומר, עם כל הפירוט הטכני של המנה. אוקיי. היו עוד שאלות. היו המון שאלות לגבי העניין. הציבור פשוט מזכיר לי את הנושא של הבנק הציבורי. היו המון המון שאלות לגבי העניין של תרומת הדם הטבורי. עכשיו, רגע, אז אני רוצה לקשר את זה לשני דברים. כי הכמות של הדם היא קשורה לשתי שאלות שככה חזרו, ואני יודעת שמעסיקות הרבה אימהות. אז קודם כל, ההמלצה היא של רופאים מסוימים, או של, לא יודעת, גופים מסוימים, בעצם להשהות את החיתוך של חבל הטבור ולאפשר למנת דם הזו כאילו להיכנס אל תוך הילד. כן. מה שאני דרך אגב אמרתי כשהפרופסור הוא המליץ לי אז בזמנו לפני 4 שנים ככה בלי לפרט יותר מדי לא לעשות את זה, אז קראתי על זה, לא התעמקתי בזה יותר מדי, אבל כן קראתי שכדאי להשהות. ועם זאת בחדר לידה כשרציתי להשהות אז אמרו לי שאין זמן כי רצו לבדוק שהתינוק בסדר או לא יודעת מה, אז הרבה פעמים תוכניות לחוד ומציאות לחוד ובסוף זה לא זה, אבל באמת מה הסיפור של ההשעיה והאם יש אפשרות להשהות ולקחת חלק? אז אני הולכת לשבור פה מיתוס ואומר שאפשר גם להשעות את החיתוך של חבל הטבור וגם לאסוף את הדם הטבורי. אפשר גם וגם. עכשיו אני אסביר, אוקיי? כן. הדם הטבורי הרי הוא זורם בחבל הטבור, זאת אומרת, הזרימה היא נעשית מהשליה לתינוק דרך שני עורקי חבל הטבור, בחבל הטבור יש שני עורקים, ויש וריד. והדם גם חוזר חלילה מהשליה לתינוק, מהתינוק לשליה דרך וריד חבל הטבור. אוקיי. הדם הטבורי שאנחנו אוספים זה הדם מבריד חבל הטבור. עכשיו, כל עוד יש דופק, אז כמובן שיש זרימה של הדם. ואיסוף הדם הטבורי, כפי שהסברתי בהתחלה, אני אחזור למי שפספס, האיסוף דם טבורי הוא מתבצע על ידי המילדות אחרי שחותכים את חבל טבור. ולכן, אם אני רוצה להשעות את החיתוך, אני יכולה לעשות את זה, להשעות למספר דקות, ולאחר מכן אוספים את הדם הטבורי. יש לנו ילדות שעשו את זה, זה לא פוגע בכמות התאים, כי הרי יש כל הזמן סירקולציה. למעט מקרה אחד, שאני כן אסייג, בכל אופן יש את אלו שרוצות לעשות השעיה ממושכת עד מצב של דום דופק חבל הטבור, כלומר שלא יהיה דופק והחבל הטבור ילבין. עכשיו כמובן שאם אין דופק אז לא תהיה זרימה של הדם, ולכן לא יהיה אפשר לאסוף את הדם הטבורי. ועכשיו אני רוצה להגיד עוד משפט. שזה כמה זמן? סתם? זה המון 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 זמן. הייתה מישהי גם לקח לה 20 דקות, וזה עדיין לא קרה. אבל אני כן רוצה להגיד משהו בהקשר הזה עכשיו מהכובע של הביולוגית, לא של הדם הטבורי, כי שוב, מי שרוצה להשעות יכולה להשעות ולאסוף דם טבורי. אבל כאילו, רגע, אני חייבת שנייה רק להבין את זה. כי את אומרת שיש סירקולציה. אז זה אומר שכאילו... הדם לא נעלם, זה מה שאני רוצה לומר. לא, אבל חלק ממה שנשאר בעצם בשליה, כאילו, במה? זה לא נמצא בשליה, זה עובר, אדם זורם מהשליה דרך החבל טבור לתינוק. ואז מהתינוק חזרה לשליה? בוודאי, בוודאי.
הרי צריך להוביל את כל הפסולת. אדם שזורם אל התינוק זה אדם עם הברזל, עם הנוטריאנטים, זה הסיבה שאתן רוצות להשרות. אדם שחוזר זה דם של התינוק, זה הדם הטבורי, אוקיי? הוא חוזר גם עם כל הפסולת, נכון? את יודעת. לא ראית החיים, את לא ילדת שנות ה-80. אני כן, אבל זה פחות המומחיות שלי. לכן את כאן איתי. אני אומר רק עוד משהו אחד מהכובע של הביולוגית ולא של הנושא של הדם הטבורי, שצריך לדעת שעל פי מחקרים, מי שרצה, אני אשלח לו את המחקר השוודי הזה, כל הנושא של ההשעיה הוא אפקטיבי, מסתבר רק לדקה הראשונה, אוקיי? בדקו מה קורה בדקה הראשונה, מה קורה אחרי דקה, מה קורה אחרי 3 דקות, מצאו שרק בדקה הראשונה באמת הגוף של התינוק סופג את כל אותם נוטריאנטים מהדם שזורם אליו, אבל לאחר דקה ולאחר 3 דקות אין שום הבדל בתוצאות, אוקיי? עכשיו כמובן, מי שרוצה להשעות טיפה מעבר, אין שום בעיה, היו לנו ילדות שעשו את זה ואספו, ואני שוב מזכירה לכל מי שתצטרף עכשיו, שממילא אם כמות התאים במנה לא עוברת את הסף המינימלי של 100 מיליון תאים, אז ממילא הכסף מוחזר עד השקל האחרון. אז הנה אן כותבת שזה ממש מדהים שניתן גם להשהות וגם לאסוף. נכון, רק לבקש את זה מהמילדת. ורצינו להתייחס באמת לעניין התרומות, כי בעצם כן. זה גם משהו שעלה, ונגיד שוב לי לא היה מושג שבעצם יש את האופציה של לתרום את הדם הטבורי, ואז כן. מה זה אומר? אז קודם כל הדם הטבורי אמרנו, זה אדם שזורם בחבל הטבור, אנחנו כהורים יכולים להחליט אם אנחנו רוצים לשמור אותו לטובת המשפחה הפרטית, מה שזה אומר שזה שמירה בבנק פרטי, או לחילופין, אם אנחנו רוצים לתרום אותו לבנק הציבורי, כשאנחנו תורמים את המנה, אנחנו כמובן מבטרים על כל זכויות הקניין במנה, הם מחתימים אותנו, אנחנו מבטרים כל זכויות קניין במנה, הם, אגב, אני אפילו הבאתי לכם מחוק הדם הטבורי, שיש חוק כזה במדינת ישראל, אגב, היא היחידה, הראשונה והיחידה בעולם שיש לה חוק, שמסדיר את כל הנושא של הרגולציה בנושא הדם הטבורי, גם בנקים ציבוריים וגם בנקים פרטיים, סעיף 7, אני מבטרת על כל זכות במנה, לרבות הזכות לקבלת מידע אודות גורל המנה, או הזכות להורות על השימוש בה. כלומר, כשאני תורמת, אני מאבדת כל קשר למנה, זה ייכנס לבנק הציבורי, או כן או לא, כן, כי הם לא יכולים לשמור את הכל, יש להם תקציב מוגבל. מה, יש מצב שהם זורקים את זה? בוודאי. בין 25% ל-30% מהמנות שנתרמות מוקפאות, היתר נזרק שוב משיקולי תקציב. זה אגב כך בכל העולם. בשביל מה הם לוקחים אם הם זורקים? כי הם רוצים לקחת כמובן את המנות הטובות ביותר. צריך להבין שהבנק הציבורי, מה עושה עם המנות למי שצריך אותם? הוא מוכר אותם. ומנה הזו היא לא בחינם, זה עלות של בין 20 ל-25 אלף דולר. אבל כמובן, שוב אני אומרת, זה מבורך, מבורך, מבורך לתרום. כן, כלומר, מי שהחליט שלא לשמור את המנה באופן פרטי, זה בהחלט מבורך לתרום. אבל הוא צריך לדעת שהוא לא יקבל שום פריבילגיה, שום קדימות. אבל רגע, שום פריבילגיה ושום קדימות, אבל זה נותן איזשהם זכויות? לא, זה לא נותן שום זכויות. שוב, אני מדגישה שאתם חותמים על זה, שאתם מוותרים על כל ה... על המנה עצמה, אבל זה, נכון. לא נותן, זה לא נותן לי שום דבר מול הבנק. אתם חותמת שאת יודעת שלא תקבלי שום פריבילגיה ושום קדימות. זה לא אדי, כן? שאם תרמתי איברים, אז יש לי את הזכות הזו. אבל שוב, זה עדיין מבורך, כי מי שהחליט לא לשמור את המנה למשפחה שלו מסיבותיו שלו, למה לא לתרום? זה יכול להציל חיים של אדם אחר, וראינו את זה לא מכבר עם הסיפור המאוד מפורסם של עמית קדוש, שלא הצליחו לאתר לתרומת מח עצם בכל העולם, ועם ישראל תרם 86,000 דגימות בקמפיין הכי גדול בהיסטוריה האנושית, ועדיין אף תרומת מח עצם לא נמצאה למתאימה, ובסוף מה שהציל את חייה, זה מנת דם טבורי מבנק ציבורי. וואו. אגב, נומי, אמא שלה, היום עובדת אצלנו בטבורית. די. והיא בעצמה אומרת ומספרת שאבא שלה היה פרופסור, גניקולוג, וגם הוא לא דיבר איתה על שמירת דם טבורי. זאת אומרת, אם היא הייתה שומרת לילד שנולד לפני עמית, אז מן הסתם זה היה עוזר. אז זה ככה הבדלים קלים בין הציבורי לפרטי, אבל עדיין ככה אני אומר ששיבא, תל השומר, הקימו את בנק הדם הטבורי, הציבורי והפרטי, כבר בשנת 2000, בנק הגדול ביותר בישראל, בכלל, לא יודעת אם ראית, אבל לפני שבועי, שיבא נבחר כאחד מ10 בתי החולים הטובים ביותר בעולם. גם בנק הדם הטבורי של תל השומר נבחר כבר ב-2009 לבנק המוביל באירופה על ידי ארגון ה-EBMT, זה ארגון השתלות אירופאי, השתלות דם טבורי ומח עצם. וקצת לגבי הציבורי, אני רק אומר, כי אצלנו בבנק הפרטי, מי שעושה את האיסופים, אמרתי קודם, זה המילדות. וזה מתבצע בכל בתי החולים בארץ,
איפה שלא תלדו, יש לנו ערכות של דם טבורי, של טבורית אצלנו בבתי חולים. דרך אגב, גם בלידות בית, מילדות בית, גם שומרות דם טבורי, או שזה חייב להיות? חוק הדם הטבורי אוסר על איסוף דם טבורי בלידת בית, אז אנחנו יכולים לעשות את זה רק בבתי חולים. למה בעצם? זה החוק. אנחנו מקיימים את החוק, עובדים לפי החוק, לא שואלים שאלות. לפני קיום החוק זה כן היה אפשרי. עכשיו, לעומת הבנק הפרטי ששם המילדות עושות את האיסופים, בבנק הציבורי מי שעושה את האיסופים זה, או אם אני יולדת בתל השומר, אז מכיוון שיש להם את הבנק הציבורי זה באמת המילדות, אבל אם אני יולדת בבתי חולים אחרים, אז מד"א שבא ואוסף רק בשלושה בתי חולים בארץ, שזה איכילוב, וולפסון וגליל מערבי בנהריה. כלומר, אם אני הולכת ללדת במאיר, בסורוקה, בלניאדו, בהלל יפה, רמבה, אין שם איסוף לבנק ציבורי. אז צריך גם לדעת שאם אני רוצה לתרום, אני לא יכולה לעשות את זה בכל בית חולים. הבנתי. אוקיי, אז אני רוצה שוב, רק בגלל שזה כזה באמת הצפה של מידע, מידע מרתק, שאני 90% ממנו לא ידעתי, להגיד לטובת מי שמצטרף אלינו עכשיו, אם כבר הבנתם, אנחנו מדברות על כל העניין של שימור דם טבורי, כל הנושא הזה של לשמור את זה, האם לתרום את זה, האם לשמור את זה באופן פרטי, ואיך ומה, העליתי על זה פוסט, עלו המון המון שאלות, אז אנחנו פה מתייחסות לשאלות, אתן גם ממש מוזמנות לכתוב כאן, אם יש לכן שאלות, השגות, כל דבר, נמצאת פה ירדן, שעונה בחפת לב, היא בעצם מטעם חברת טבורית תל השומר, והיא הצטרפה אליי וזהו בעצם בשיתוף טבורית, והיא הצטרפה אליי כדי לתת את כל המידע ולהסביר, את עובדת בחברה הזו יום יומיים, 13 שנה, כמו שציינת קודם, ובאמת באמת צריך להבין, ענינו פה על השאלות של גם למה זה טוב וגם למי זה טוב, איזה עוד, דיברנו על השימוש בין אחים ועל עניין ההשעיה שעלה הרבה, ואת ענית שאפשר גם וגם שזה... נכון, ועוד משהו אחד שחזר על עצמו, תראו, אני יותר באתי לדבר על למה זה חשוב לשמור דם טבורי, לא רוצה להיכנס לפרטים ולביץ אנד בייטס. הנה, כבר כותבת פה ליאן בדיוק. אחת השאלות זה בדיוק על נושא המחיר. כן, אני רוצה לומר לכם ש... קודם כל, כל חברות הביטוח הפרטיות נותנות החזרים על שמירה דם טבורי, אז בהחלט ששווה שכל אחד ואחת, זאת אומרת לא רק הבת זוג, אלא גם הבן זוג, לבדוק בפוליסת בריאות הפרטית, גם אם זה מהעבודה, לבדוק בתוך הפוליסה האם יש החזרים על שמירה דם טבורי. בדרך כלל זה נמצא בנספחים אמבולטוריים, שזה שירותי רפואה מתקדמים, אבל שוב, עדיין לבדוק. בנוסף לחברות הביטוח, מי שעוד נותן החזרים, זה קופות החולים. עכשיו, גם פה צריך להבין, זה כל קופות החולים נותנות בתוכניות הגבוהות, כן? לאומית זהב, כללית פלטינום, מכבי שלי וכו', גם מאוחדת C, יש לנו בכלל הסדר. אז לכן זה מאוד מאוד תלוי איזה קופת חולים את, מה ההחזר שכבר, כמה נותר לך בסל היריון. הנה, בדיוק, ליאן, שואלת, האם יש סיבסוד של קופת חולים? אז בעצם התשובה היא שזה תלוי. אז התשובה היא שכן, אבל אני לא יודעת להגיד באיזה קופת, האם יש לך, יכול להיות שאת בכללית פלטינום, אבל עדיין אין לך את התקופת הכשרה שמלאה לך. אז כל אחת כמובן יודעת להגיד, כל אחת יודעת להגיד לעצמה, יכולה לעשות את הבדיקה. זה גם כתוב לכן באתרים של קופות החולים, שיש החזרים על דם טבורי, ובהחלט שווה לבדוק. בסדר גמור, ולגמרי עונה על השאלה הזאת שהיא באמת חזרה על עצמה הרבה על כל עניין העלויות והסיבסוד. נכון, גם צריך לומר שאני רוצה להגיד ככה קצת על שאלות שאפילו לא שאלו, אבל אני יודעת שאחר כך ככה הראש חושב. אז קודם כל, דם טבורי, המנה עצמה, אין לה פג תוקף. אפשר להשתמש במנה הזו לתקופה בלתי מוגבלת, אפשר לשמור אותה. זה גם ככה לאחת השאלות שמישהי שאלה עד איזה גיל זה טוב וכו'. זה יכול לשמש בכל גיל, וחשוב לומר שכבר בוצעו השתלות דם טבורי גם לאנשים מבוגרים, אוקיי? לא רק לילדים, גם למבוגרים. אבל הנטייה היא, באמת זה גם משהו שמעניין אותי, בדרך כלל הנטייה של מי ששומר, אז זה לשמור לכמה שנים, או שזה פשוט לשמור לתמיד? בינתיים יש לנו עשרות אלפי לקוחות, אנשים שומרים את המנה אצלנו או לתקופה בלתי מוגבלת, או יש כאלה שרוצים לתקופת זמן מסוימת של 20 שנה, תמיד הם יכולים גם להאריך אחר כך. אני גם מניחה שבסופו של דבר, אתם יודעים, אתם ההורים, אתם הבעלים של המנה. אבל אתם הבעלים של המנה עד הגיעו של הילד לגיל 18. כי מגיל 18 הוא אדם בוגר, ולכן מבחינה משפטית, התאים הם קניין שלו, כי הם של גופו. אז בסופו של דבר, באיזשהו נקודת זמן בחיים,
גם הילד עצמו יצטרך לקבל החלטה אם הוא רוצה להמשיך לי לשמור את המנה, כן או לא, אוקיי? יש לנו אגב לקוחה ששמרה אצלנו, היום יש לה בת שהיא כבר גם כן בהיריון, וגם היא שומרת את הדם הטבורי. שלה עצמה. שלה עצמה. ואימא שלה שמרה את המנה לאחיה. כל כך הרבה שנים בעצם הדבר הזה, כמה שנים שומרים דם טבורי? תל השומר כבר משנת 2000, אז זה כבר 19 שנים של ניסיון מוכח בפועל. וואו, אז היא בהיריון בגיל 19? כן, היא צעירה מאוד. הסקת מסקנות על הסיפור. כן. איזה דברים אנחנו, בוא נראה את השאלות שאנחנו זה, כבר התייחסנו באמת... בגדול, די ענינו על הכל, פשוט השאלות חזרו על עצמן בווריאציות כאלה אחרות. אני לא מאמינה שכבר... 40 דקות ככה חלפו להם. הסתכלתי לרגע על השעון, פשוט באמת נושא מרתק. איך באמת את מסבירה את זה, זאת שאלה שמעניינת אותי, שבכל זאת, אם זה תחום שהוא כבר כל כך הרבה שנים קיים, 19 שנה, זה באמת המון המון זמן, ובאמת יש שימוש כזה רחב, דיברת בהתחלה על, על, על כמות השימוש שיש בזה, לא שימוש, יש חוק דם טבורי, אגב, זה גם נכנס לסל הבריאות. היום משפחות יהודיות, זאת אומרת, משפחות שיש להם ילד חולה, בסל הבריאות זה כבר קיים ככה כמה שנים טובות. אז המדינה מממנת את השמירה על עצמה. את מדברת על מודעות מאוד מאוד רחבה לנושא הזה, ובאמת, טפו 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 לא עלינו שאף אחד לא יצטרך להשתמש בזה, אבל אם צריך אז שיהיה את זה. ליאת שואלת, האם שמרנו את הדם הטבורי בארצות הברית, האם אפשר לייבא ולשמור בארץ? תראי, בגדול כן, בקטן הייתי מציעה לך שלא. מכיוון שהמנה שם יושבת, מוקפת, את כרגע לא צריכה להשתמש במנה, אני מאחלת שגם שלעולם לא תזדקקו להשתמש במנה. אם חלילה וחס מתעורר הצורך, אז באמת מן הסתם לייבא או להטיס את המנה לאן שצריך לבצע את ההשתלה. אבל כל עוד לא צריך להשתמש במנה, שתישאר שם, חבל גם סתם שתסעי בעלויות, שהן עלויות לא מבוטלות, כי לשנע את המנה מארצות הברית לארץ, בהקפאה מתאימה. זה צריך לחנקן, מחל חנקן מיוחד, ותנאים מיוחדים, אז לעניות דעתי, חבל שישאר שם בארצות הברית, שלעולם לא תזדקקו להשתמש בזה, וזהו, שזה יהיה שם. אז באמת רציתי לשאול קודם. שיהיה קרוב אלינו, ירשמה. את לא רוצה להשתמש בזה, את לא רוצה להשתמש בזה. אז באמת רק רציתי לשאול, אם באמת זה נושא, ככה, כמו שהיום הבאת כאן באמת נתונים מאוד מעניינים, על, על השימוש של זה ועל המודעות של זה ועל זה שזה חלק מסל הבריאות כמו שאמרת ובאמת זה שיש סיבסוד העובדה שהקופות חולים וכל מה שדיברנו שזה מכסה היקף רחב של מחלות לא עלינו אז איך זה שעדיין, איך את מסבירה את זה גם בתור מנהלת מרכז המידע איך את מסבירה את זה שעדיין רופאים יש, לא באים ואומרים יש, תשמרו תשמרו גם רופאים לא באים ואומרים תשמרו תשמרו שלא לומר על רופאים שאומרים אין צורך לשמור וזה סתם בזבוז כסף או whatever או מה שזה לא יהיה וגם זה שיש כאילו בעצם איזשהו דיסאינפורמציה יש המון, הנה ראית את השאלות ששאלו למה זה טוב, למה צריך את זה כאילו את יודעת, איך בעצם זה שזה נושא? סליחה. כן. קודם כל צריך באמת להבין שאנחנו כולנו בני אדם. נשים כשהן בהיריון. ויש היום הצפת מידע משוגעת בכל התחומים. זה נכון. ועובדה, הנה, עובדה שאני בעצמי, שאני חיה את הרשת, וזה, אני, המון מהדברים שאת אמרת עכשיו, הם מאוד חדשו לי, בגלל זה אני נורא סליחה. אבל את גם לא רצית לדעת אותם, זה מה שאני רוצה לומר. ולא חלילה, כן, בתת מודע שלנו כאנשים, אנחנו, בטח כשאנחנו בהיריון, לא רוצים לחשוב על דברים שליליים, לא רוצים לחשוב על מחלות, לא רוצים לדבר על זה, לא רוצים לחשוב על זה, זה מפחיד, זה עושה חשש. אני לא מכירה אישה שלא שמעה על המושג דם טבורי. כולכן שמעתם על המושג, מי יותר מי פחות. כי הרבה פעמים זה עובר ליד אוזן, כי אנחנו פשוט לא רוצות להיכנס לזה, מהחשש המאוד טבעי אגב, כן? כן. המאוד מאוד טבעי. אבל יחד עם זאת צריך שוב להבין, הנה עובדה שרושמת לנו, רשמה לנו כאן אחת הבנות, שהיא התייצאה עם המטולוג, והוא כן המליץ לה לשמור. נכון. אז גם צריך לדעת לאיזה רופא, כן? ברור שאם אני פונה לגיניקולוג, שזה לא תחום ההתמחות שלו, הוא לא מבצע השתלות, הוא לא יודע. אגב, גם המטולוגים, לא כל המטולוגים מבצעים השתלות תאי גזע, כן? אז גם לא כולם מהחוזדים. ויכול להיות שאדם שהוא המטולוג יודע שדם טבורי מסייע לטיפול במחלות מהחצן, כי זה מה שהוא מתעסק, אבל הוא לא יודע שאדם הטבורי מטפל גם באוטיזם ושיתוק מוחין, כי זה נוירולוגיה בכלל, וזה בכלל לא קשור לתחום ההתמחות שלו.
אני שוב חוזרת ואומרת שבסופו של דבר אתם צריכים להבין שרופאים גם קשה להם להמליץ על משהו שיש לו עלות. כן. אז הם במקסימום יגידו לכם, תתרמו לבנק ציבורי, כי הם לא נוח להם להגיד, תעשה כזה דבר או תעשה לא נוח כזה להם. דבר. תלוי. כי צריך להבין שזה פעולה ביטוחית. ברור. אבל אם הייתם שואלים את הרופא, האם אתה מוכן לחתום לי שאני לעולם לא אצטרך להשתמש בדם טבורי, אז ודאי שכולכם יודעות שאף אחד לא היה אומר כזה דבר. ואני מציעה מאוד לקרוא את המכתב של אותו אבא, אצלנו שהשתמש במנת הדם הטבורי עבור הילד שלו שלוקה באוטיזם. אגב, הוא השתמש במנה פעמיים, כי המנה מפוצלת, זה גם הייתה אחת השאלות. המנה מחולקת ל-20% ול-80%, הם ביצעו השתלה פעם אחת של ה-80%, היה נהדר, ראו שיפור, עשו השתלה נוספת גם של ה-20%, הוא גם חזר ודיווח לי שהייתה התקדמות. עכשיו, אחד הדברים שהוא כותב במכתב שלו, שהמכתב הזה אפשר להתקשר אלינו, כן, ולשוחח עם הנציגים הביולוגיים ולבקש את המכתב. אפשר גם להיכנס לאתר שלנו ולראות את זה. אחד הדברים שהוא רושם שם זה שהוא בעצם פנה לשני רופאים גנטיקאים, אחד גנטיקאי ואחד, אני חושבת, גניקולוג, שאמרו לו שהסיכוי שהוא יצטרך אי פעם להשתמש במנת הדם הטבורי הוא הרבה יותר קטן מאשר הסיכוי שהילד ייוולד עם איזשהו מום. בגיל שנתיים, שלוש, הם כבר הבחנו את הילד עם אוטיזם, והיום הילד הזה עבר השתלת דם טבורי, ואיך האבא אומר, לראשונה הוא קרא לי אבא, שזה הדבר הכי מרגש בעולם. אז הוא גם מתייחס לנושא הזה של הרופאים, והוא פשוט, אם לצטט אותו, הוא פשוט אומר שלא להקשיב לרופאים, תעשו את מה שהלב שלכם אומר לכם, מה שנראה לכם נכון. ואני מאחלת לכם רק הצלחה, בריאות, לידה קלה, בריאה, מהירה, ושלעולם לא תזדקקו. ושיהיה לנו רק בשורות טובות. לגמרי. תודה רבה רבה לירדן שהצטרפה אלינו היום מטעם חברת טבורית תל השומר, שבעצם הלייב הזה הוא בשיתוף שלהם, ואנחנו כאן השתדלנו לתת מענה לכל השאלות. אם עדיין יש שאלות, תודה על כל הלבבות, אם עדיין יש שאלות, אז אתן ואתם ממש ממש מוזמנים לכתוב פה בתגובות, אנחנו נסתכל. אני מחר גם אתייחס, אני אענה, כן. גם המנהלת המקצועית שלנו באינטרנט גם תכתוב. אפשר גם לשנות אלינו, להתקשר, להגיע למפגשים. כן, לא חסר, כמו שאמרת, מי שרוצה לחפש את המידע. צינורת מידע לא חסר, בהחלט. אני שמחה ממש לתת את הבמה. תודה על האירוח, את מהממת. תודה רבה רבה. ובאמת אני שמחה לתת הבמה לנושא הזה, זה נושא חשוב שאני אישית לא ידעתי עליו מספיק. אז שוב, תודה שהצטרפת אליי, ותודה לכל מי שצפה בנו כאן. הנה ליאן כותבת, תודה רבה רבה על כל המידע, לייב חשוב כל כך. תודה רבה. אז תודה לארגון, ושיהיה המשך שבוע טוב, ובאמת רק טפו, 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 חמסה, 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 בריאות, בריאות, לגמרי. ביי. ביי.